עכשיו נדבר על תופעה שלא מרבים לדבר עליה. זה קורה ברקע לתופעת הגירושין בישראל, וקוראים לזה ניכור הורי. זו תופעה בה אחד ההורים הגרושים מסית את הילדים נגד ההורי השני. הקורבנות של התופעה הזו בדרך כלל גברים. לא אנחנו אומרים את זה, אלה הנתונים. ולדיון בנושא שיערך בקרוב בכנסת הוזמנו רק נציגות של ארגוני אנשים. אנחנו מארחים את גיל רונן, יושב ראש תנועת המשפחה. גיל, שלום, לילה טוב לך. שלום, לילה טוב. קודם כל, כמה מילים על תנועת המשפחה? תנועת המשפחה נוסדה לפני 12 שנים כעמותה, ואני והחברים שלי שהקמנו אותה, פשוט ראינו שפועל איזשהו זרם במדינת ישראל נגד משפחת אבא ואמא. אוקיי? הוא מצד אחד מחליש את הסמכות של שני ההורים, ומצד שני הוא גם דוחק החוצה לחלוטין את האבא, ובעצם אומר שאבא טוב רק בשביל לקחת ממנו כסף בצורה משפילה. וניסינו להבין מה קורה ולייצר קונטרה, לייצר פשוט משקל נגד, גם בתקשורת, גם בכנסת, גם באקדמיה. זה חתיכת משימה, כי הצד שכנגד הוא מבוסס היטב. אבל בעזרת השם, אתה יודע, מתקדמים. בוא נדבר על התופעה הזו של ניכור הורי. קודם כל, יש נתונים לתופעה הזו, עד כמה היא רחבה כאן בישראל, במערכת הסבוכה הזאת של גירושין בין בני זוג? ניכור הורי זה משהו שקשה מאוד מאוד לקמת אותו. אנחנו מדברים על תופעה שבה הורי אחד מצליח לגרום לנתק לאורך זמן בין הילדים להורי השני בגירושין. וכאמור, זה קורה יותר לגברים, כי הגברים נמצאים בעמדת נחיתות בגלל חוקי הגירושין כאן ובגלל האלמנטים האחרים. שגם אותם לא ממש מצליחים לשנות כשאנחנו מדברים על חוקי הגירושין. אכן. אז כשוועדה לזכויות הילד באה לדון בנושא הקשה הזה, אתה מצפה שהדבר הראשון, האנשים הראשונים שיתזמין, זה אנשים שמאמינים גם בחשיבותו של האבא וגם בחשיבותה של האמא, משום שאנחנו יודעים, למשל, שהמחקרים מראים, ואין על זה שום מחלוקת, שילדים שגדלים בלי אבא שמעורב בחיים שלהם, הם נתונים בסכנה גדולה פי כמה וכמה מילדים אחרים, לכל מה שהמומחים מכנים סטייה חברתית. זה יכול להיות סמים ואלכוהול, וזה יכול להיות אפילו פשיעה וזנות, דברים מאוד קשים, נשירה מלימודים. כל הדברים האלה הם דברים שהילדים האלה נמצאים בסיכון מוגבר אליו, אז היית מצפה. אז יש תופעה שנקראת ניכור הורי, ויש דיון שנערך בכנסת, והגברים, אמרנו, הם הקורבנות העיקריים של התופעה הזאת, והם לא מוזמנים לדיון הזה? הגברים, הילדים של הגברים, ולא, יש הדרה מוחלטת. עכשיו תראה, זה משפיל, זה מכעיס, אבל זה לא באמת מפתיע, כי אנחנו נתקלים בהשתקה הזאת לאורך כל הדרך. לי למשל, מחוץ לערוץ 7, שזה מגרש הבית שלי, וכרגע עכשיו אצלך, אסור לי להיכנס בעיקרון לשום אולפן טלוויזיה או רדיו או לאתר אינטרנט כלשהו, כמעט אצל כולם אני חסום. וכשמיקי זוהר, אחת ההצלחות הגדולות שלנו השנה... מה, בגלל שאתה משמיע את קולם של הגברים בדינמיקה הזו שבין גברים לנשים במערכת גירושים? אני מסביר שכשכל התעמולה שמשמיעים נגד הגברים היא תעמולה שקרית. ובגלל שהצד השני נשען על שקרים, אז הוא לא יכול להרשות לעצמו שמישהו יבוא ויחשוף את השקרים. אז לכן יש מין מסך ברזל כזה. עכשיו, הייתה לנו הצלחה, מיקי זוהר, חבר הכנסת מיקי זוהר, כינס בוועדה שלו, הוא החליט לתת לנו מין בית בוועדה שלו. הוועדה לצדק חברתי, כן. כן, שוויון חברתי וצדק חלוקתי, והיו כבר שלושה דיונים מוצלחים, גם בנושא של תלונות שווא נגד גברים, שזה דבר מאוד כאוב, וארגוני אנשים ניסו למנוע את עצם קיום הדיון, הם פנו ליועץ המשפטי של הכנסת, יאלי נון, הצליחו כמעט לגרום את ביטול הדיון הזה, כי הם לא רוצות שידברו בכלל על הנושא הזה. כן, גם בנושא של תלונות השווא נגד גברים עסקנו כאן באחת התוכניות שעברו, אבל אני רוצה ברשותך להראות את ההתייחסות של יושבת ראש הוועדה לזכויות הילד, חברת הכנסת שאשא ביטון. היא אומרת שהדיון הזה נולד בין השאר מפניות שהגיעו מגברים וילדים, ואפילו זימנו איזה גורם אחד או שניים, כגון עמותת לצדכם והורות שוויונית, שכן ישמיעו את קולם של הגברים. כן, זה אחרי שכבר עשינו רעש ובלגן, אז הם התחילו להזמין. תראה, אנחנו מכירים את הוועדה הזאת. יש בכנסת שתי ועדות שעוסקות בנושא המשפחה. בעצם, עצוב מאוד לומר את זה, וזה גם נשמע קצת מוזר, אבל זאת האמת, הוועדות האלה פועלות נגד המשפחה. הוועדה לזכויות הילד בגדול היא בעצם הוועדה לחיזוק העובדת הסוציאלית. זה מה שקורה שם בפועל, והוועדה לקידום מעמד האישה היא הוועדה לערעור מעמד האבא, והמטרה שלנו בגדול היא להביא להקמה של ועדה מאוחדת לענייני משפחה, שתכיר גם בחשיבות של האבא, גם בחשיבות של האמא,
ולהכניס שפיות לכל הנושא הזה, כי משפחת אבא ואמא היא התא היסודי שעליו נשענת כל החברה כולה. אם אתה מערער את זה, אתה יכול לחסל חברה שלמה. כן, ועד שזה יקרה, בואו נקיים לפחות דיון שוויוני בעניין הזה. אנחנו נמשיך לעקוב. גיל, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה גם לך. תודה.